הכל מתחיל בעיר קטנה בצפון הארץ, מקום שבו נופים עוצרי נשימה ורוחניות מתמזגים. כאן, בצפת הקסומה, מתחיל סיפורו של יוסי ביטון. אך זהו לא סיפור רגיל על אמן מצליח. זהו סיפור על אדם שהתעלם במשך שנים ממתנה יוצאת דופן, מתנה שניתנה לו מלמעלה, מתנת האומנות. כל מה שקשור באומנות תמיד אהבתי. למשל, אני גם מנגן, אני גם עושה במוזיקה, הייתי מנגן בכמה כלים. אבל לא לקחתי את העולם האומנות בדבר שיעסיק אותי באמת באופן כזה ששום דבר אחר לא. רק זה מה שיעסיק אותי. הייתי הולך המון לקריית האומנים בצפת, בזמנו היה המון אומנים שהיו באים, גרים שם, במיוחד בתקופות הקיץ. אחד מהם קראו לו חיים נהור, אחד האומנים הטובים שאני מכיר, גם אשתו דרך אגב, עליזה נור, שניהם היו זוג ממש, הם שני צעירים, היא צעירה בסטודיו שלה, והוא צעיר בסטודיו שלו, היינו מבקרים אותם ולמדנו מהם המון, את הטכניקות הצבאיים ואיך עושים את כל העיבוב הצבאיים, וממש, למדנו המון מהם. זה היה ככה ההתחלה, איך שהתחלנו בנושא של הציור, לעומק יותר, לבפנים יותר. אך אז הגיע הרגע ששינה את הכל. ערב אחד לאחר החלטה ספונטנית לצייר את דמותו של הבבא סאלי, נגלה אליו הצדיק בחלום ושינה את מסלול חייו. ברוכים הבאים לעולמו של יוסי ביטון. עולמו של אמן שברגע אחד, בלילה אחד, גילה את יהודו האמיתי, ויצא למסע שהפך אותו לאחד האמנים היהודיים, המשפיעים והמרגשים ביותר בעולם היהודי. השלמות בציור הוא לא דווקא בזה שהוא ציור מושלם. העיקר לצייר יפה ובזה נגמר, אז חסר את הנשמה, כמו שנקרא, את הקליק הזה. בעיקר ביהדות, אם אתה לא מחדיר נשמה בציור, זה לא שווה שום דבר. זה אפילו כמה שהוא יפה, זה לא זה. תראה, לך דוגמה למשל, יש מישהו שהזמין את ציור לפני איזה 3 שנים, הוא הזמין את הציור של המנורה של בית המקדש, והוא גר באוסטרליה, אתה יודע. עכשיו הוא אומר לי, יוסי, אני רוצה לצייר את הציור של המנורה. ציירתי את הציור של המנורה, כמה שיכלתי, כמובן יצא ברוך השם מאוד יפה, ברוך השם, הוא שמח מאוד. עכשיו זה אצלו בבית, הוא חוזר אליי עם דמעות, הוא אומר לי, יוסי, אני לא מפסיק להתרגש. אמרתי, שמע, זה עושה לנו, כל מי שבא פשוט, אתה יודע, זה שווה לי יותר מהכל. כשאני שומע יהודי ששמח, שיש לו בבית ציור שאני מצייר, והוא שמח ומשמח אותו, זה נותן לי הרגשה שווה לי את כל מה שאני עושה. אני מכיר המון ציירים, באמת ציירים טובים, ציירים בינלאומיים. אני לא אומר, זה נקרא רמה הטכנית של הציור. אבל להגיע לדבר שנקרא נשמה, זה רק יהודי יכול להרגיש את זה. אני לא מנסה פה כאילו לסנגר רק על עצמנו, רק כיהודים. אבל זה מציאות שכמו יהודי נותן את הנשמה בציור, זה לא כמו שגוי מצייר, כי הוא טכני. הוא לא יכול להרגיש את החוש הזה. הוא נותן את הרגשה של ים סוף. את הנשמה בזה, זה רק יהודי יכול לתת את הנשמה בדבר הזה. וכמה שהוא יהיה טוב, הוא בחיים לא יכול להגיע לזה. לא שאני יותר טוב ממנו, תבין. הוא לא יכול להגיע אם הוא ירצה גם. בסופו של דבר, יצירותיו של יוסי ביטון הן יותר מאשר אסתטיקה מרהיבה. הן עושות עימן נשמה וקדושה. כל ציור וכל יצירה הם מסע רוחני. האומנות של יוסי היא גשר בין עבר להווה, בין חומר לרוח. היא מזכירה לנו שהיופי האמיתי טמון לא רק במה שאנחנו רואים, אלא במה שאנחנו חשים.